ארנק, על... היא הייתה מתרגשת משיר כמו של דורון ביטון וקטריקס. היא אוהבת גוצ'י ופרדה. והארוחות ב10,000 שקל. מה? גם הם הבובות שלי. אני לא עוקב אחרי אף אחד. שאני לך שתגיד לו שהוא לא, שהיא לא בשבילו? מי לא בשביל מי? מה הולך? מי נתנן? אני לא הולך להגיד לו כלום. אני לא הולך לדבר איתו על הדברים האלה בכלל. ספק אם הוא יצא מהאח הגדול, הוא בכלל ידבר עם החברים שלו. עם אלה שיהיה אינטרס הוא ידבר. אני, אל תשכחו, כמו שכבר אמרו, אני... לילו עליי שאני מוציא שירים על דעת עצמי, אז אני יודע מה עוד... לא, שומע, תשמע, אתה צריך להתרחק, אל תלך לפרלמנט בשישי, אל תשב עם רון. אם אתה יכול תעבור דירה, אל תגור לידו זה, כי זה יפגע לך בתעשייה. יש מספיק אנשים שנושאים את זה שם, אז אני כבר, אתם יודעים, אני לא מתפלא, אני חוויתי את זה מספיק, אז אני לא אתפלא. אני מקווה שלא, אבל אין מה לעשות, מה שיהיה. תגיד, יש לך בכלל כמה כישרון יש לך? זה לא משנה, עוד 20 שנה תצטער שלא התפוצצת איתו? אין מה לעשות, בגיל 40 לא מעניין אותי, אחי. אני חוגג 39 בסוף החודש. ממש לא מעניין אותי לנסות לעשות דברים שאני רציתי בגיל 20. מהיום יותר כיף לי לשבת עם הילדים שלי. אוהבים אותך בכפר, אוהב אתכם. רון, רון. רון, אתה ראפר חצוף ברמה של ליל ווין, ברמה של ליל ווין. לא יהיה ברמה של ליל ווין, גם יתהפך העולם. אבל אפשר חלב בכוס. אבל קורנפלקס קצת. מה את אומרת? חלב. קורנפלקס נשים לך קצת וחלב הרבה, ואז יישאר לך חלב. בסדר? הסכם? אפשר קורנפלקס בלי חלב. אז מה היגיון, כוס חלב וקורנפלקס בלי חלב? טוב, בובה. חלב הפרה. חלב מהפרה להביא לך? טוב, אז אני... אז אני הולך לרפת? תמזוג לי חלב מהבקבוק של החלב. חלב מהבקבוק של החלב? תמזוג לי בקבוק חלב לתוך... לא, אבל מה מי... אין כוס. תראה, אני אסביר לך. בקבוק חלב זה הרבה בקבוק תינוק. ובקבוק תינוק זה הרבה בבקבוק חלב. ואז בגלל שבקבוק תינוק הוא בקבוק חלב, אז הבקבוק חלב הוא בקבוק תינוק. מה? רציתי לראות הסרט על אלוויס אתמול, אבל לא היה אותו באיכות טובה בסטרימיו, אז כאילו... מה זה? חברבה? חשבתי יוצא חום ממזגן, אני לא הבנתי איזה דברים. זה בגלל חלון, תראי מה זה, עברתי ליד חלון, כאילו חלון מפזר חום, ריילי. ריילים, אין דברים כאלה ריילים. זה ריילי וחברבה מופלאים. ריילים, ריילי, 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 צי קורים צי. ריילי, ריילי, ריילי. ריילי וחבריו המופלאים. ריילי! ריילי, ריילי, ריילי. שים לך חלב של טרה, ונשים לך קורנפלקסים. חבריו המופלאים. רון! רון! צה קוראים צה. צוקורימצו? מה זה צוקורימצו? זה ביפני? באיזה שפה? איזה אווה אני... זה ביפני צוקורימצו?
זה נשמע כמו ממשחקי דינון נורא. דוק אוק לקחה להם? מה את אומרת? איזה מרשעת, דוק אוק. ככה שהיא לוקחת להם דברים. תיכנס לתוך הטלוויזיה בכסף ותיקחות איך אתם יונות למשפחה שלהם. מה את אומרת? והכולים יצאו? מה את אומרת? עוד פעם הצוכורים יצאו? אין, אני לא יכולה להתאם עם הצוכורים יצאו. מה? אבל ביקשת את זה בנפרד. ביקשת חלב בקוס וביקשת קורנפלקס, אז הבאתי לך ככה וככה, שלא יהיה לך יותר מדי קורנפלקס בצלחת. תרצי או תקבלי. אבל אל תשכחי, אל תשכחי שצוכורים יצאו. בסדר? תיאבון בובה שלי. למה אני לא מופיע יותר באונליין טיווי? כי זה לא בשבילי הפלטפורמה הזאת. יש שם אנשים יותר מדי מוזרים. אני מת על רונן בזה, אבל אני לא אוהב את הקרקס שנהיה שם, ואני לא רוצה להיות חלק מקרקס. הם לקחו את האוטו שלהם. ריילי, תראי. זה זה. זה הצוכורים צו, את רואה? אז אני אעשה את זה לא אופנוע, אני אעשה את זה, זה, מטוס. בצוכורים צו, הנה. ככה, בצוכורים צו נעשה את זה. טועה ככה. בטח שזה צוות ספיידי ינצח. היא גדולה! תגיד, פנסים בגבה זה לא 2014? לא, זה מלפני. קודם כל, את הפנסים בגבה האלה יש לי מ-2002, זה אחד, ומעבר לזה... זה לא פנסים בגבה, זה קטם לידה. אנחנו עושים קידוש בשישי, לא? לך לאח הגדול? אה, למה? איפה הכלב? מי? תאי? תאי של... זה הכלב של רועי, הוא היה אצלי כי רועי היה בחול. הרבה חלב, בקבוק תינוק, זה תינוק, הרבה בקבוק חלב, פש, אתה יודע. שב טוב, השיער הלבן. תודה. מה אתה אומר על הקרב של ברוק ורומן? אני לא מבין את הקטע הזה, לתת לבן אדם להיות אלוף שנתיים רצוף. באמא שלך זה קטם לידה, וואי, סתרת אותי. כן, זה קטם לידה, אתה לא רואה? צוכורים צו. ראית, הוא גם מדבר יפני. צוכורים צו. אה, שינגה, זה קמסמידה. כן, כן, אני אעשה איתם, מחר אני אעשה איתם. סבבה. שיר חדש בקרוב? לא. אין יותר שירים בכלל. לעולם לא תשמעו את הקול שלי שר יותר. 25 לשמיני, פעם אחרונה שאצטרך להחזיק מיקרופון. אם הייתי יכול, גם לא הייתי רוצה להחזיק את המיקרופון הזה, אבל... הבטחתי לכם פעם אחת שאני אופיע, אז מי שרוצה לבוא, 25 לשמיני, זאפה, ביסה, ידיעת חרוצים. בואו להיפרד ממני. מי שרוצה להיפרד מטובי, מגדי ומכל זה, כל השירים האלה הולכים להיעלם מהעולם. המופע הזה בלי ברירה? בלי. ממה אתה עומד להתפרנס אחרי המוזיקה? ממה שאני מתפרנס כל השלוש שנים האחרונות, וזה לא ממוזיקה. זה ספיידי וחבריו, אה? הראפר הכי טוב בארץ? אני לא הראפר הכי טוב. אבל אני טובלת. כל הכבוד יפה שלי. תאכלי איך שאת רוצה, רק תאכלי נקי. ותמחק את השירים מהיוטיוב? כן. אני אעביר אותם לערוץ נישה. לא מעניין את הצפיות והתגובות שלכם והדברים האלה שהגבתם שם. שים לכם את זה בערוץ יהודי שתוכלו ללכת לראות, ואת הערוץ שלי אני מעדיף לא לזכור שעשיתי מוזיקה בכלל. כל השבע שנים האחרונות של הערוץ שלי אני מעדיף שלא יהיה שם זכר לדברים האלה.
למה שתמחק מה אתה היה, אני מזלזל בנו? לא, ממש לא, אני פשוט לא מזלזל בעצמי, זאת היצירה שלי, ואני אעשה עם זה מה שאני רוצה. אתם רוצים, יש לכם את זה בפלטפורמות של המוזיקה, לכו לשמוע את זה שם. אני עובר לשלב הבא בחיים שלי, ולעשות את התוכן שאני רוצה בערוץ שלי, ואת הדברים שמעניינים אותי. נשארו כרטיסים? באמת אתה שואל? לא אחי, אני סולד אאוט מהדקה הראשונה. לא נשאר אפילו כרטיס, תראה מה זה. תנסו דרך ספסרים, או דברים כאלה. ברור שנשאר כרטיסים, למה מי אני? מה אתה מטומטם? כאילו אני איזה שם דבר פה, שאנשים ירוצו על כרטיסים. אנחנו הקהל שלך ואנחנו צופים וקיבלת כסף בגלל הצפיות שלנו. מעניין לי את הפחת, אחי. אז אני אגיד לך עוד פעם, שילמת לי שהלכתי, שילמתי באולפן? לא, נכון? שמת לי כסף? לא. הבאת לי כסף? לא. לחצת על המחשב, נכון? כמו שגרמתי לך לתרום מבלי להוציא כסף מהכיס במשפט משיר, אותו דבר עשית פה. לא באת ואת הכסף שאתה עובד עליו נתת לי. הבנת? אם היית מעריץ או זה, היית קונה כרטיס, היית מגיע להופעה. לא, אתה אומר, אתה נהנה לקבל דברים בחינם ולחשוב שמגיע לך משהו. חשבתי סולד אאוט כי אתה רון נשר. ומי זה רון נשר שיהיה סולד אאוט? החזרתי את הכסף פי מיליון יותר, טוב לדעת, אז אני מיליונר. טוב לדעת, כפר. טוב לדעת שאתה יודע גם כמה הוצאתי. יאללה, מהמם. איזה כיף שאתה מפוברק. זה כזה כיף, אני אוהב אנשים. איך עובד כל העניין של תמלוגים? זה כמו פנסיה לאומנים, תלוי כמה הקטלוג שלך גדול. אני לא מעריץ, יזיין אחד, אני מכבד את המוזיקה שלך, ואני לא מכבד אותך. ביי. שלום. אני חושב שאתה לא צריך לפרוש, לא אחי, די, אני מאסתי בזה, זה לא איזה מרמור או איזה משהו, פשוט אני ממש לא נהנה, אתם יודעים שאני אומר את זה כבר ב3-4 שנים האחרונות, אני לא נהנה מזה. כל פעם איזה משהו גורם לי לחזור לזה, וזה לא כמו פעם, האהבה שלי לזה גרמה לזה. איזה הזדמנות, איזה זה, אלון חושב שמשהו אולי יקפיץ משהו, החברים חושבים זה, תעשה ככה וכך. אני כל פעם נגרר לשטות הזאת, ואני לא אוהב את זה. תשאיר בשביל ילדים שרצו לשמוע, יש המון אנשים שעזרת להם עם דיכאון. בסדר, זה עדיין יהיה בפלטפורמות, מי שרוצה, ימצא דרך לשמוע את השירים שלי, אני לא צריך את זה בערוץ שלי. לא רוצה את זה בערוץ שלי. וואי, באמת? אתה מנהל את הדף מעריצים שלו? יאללה, ואתה הצופה המוביל שלי, זה מטורף. אז אם אתה מנהל דף מעריצים שלו, איך זה לנהל דף ללא אנשים בכלל? סתם מעניין אותי לדעת, כי מעריצים אין לו, אין בן אדם אחד בעולם שמעריץ אותו. איזה אנשים לא מאמינים, אבל צופים לך בלייב, מת, אה? דובי גל חייב להישאר, אבל ממש לא. זה השיר הראשון שנמחק. לא רוצה אפילו זכר לדבר הזה, שאנשים אחרים שקנו מלא צפיות שילכו לספר שהם השירים הכי מוצלחים פה. אתה חושב שבום הצליח במוזיקה? מאחל לו שכן. מה יש לו על הראש? את שבור, לא את כל השירים אני מוכר. וסנאי היה לו על הראש. רוצו ותורידו אותם לפני שהם ירדו לגמרי. לא, לא צריך לרסק אף אחד. זה כבר לא מעניין אותי. צריך לדעת, הפסדת, תפסיד. בבית משפט אני עוד אנצח אותו, אל תדאגו, זה הכי חשוב. לא, אי אפשר למחוק את מה שבאפל מיוזיק ובספוטיפיי. נשאר שם, תהנו. בערוץ היוטיוב שלי הולך להיות תכנים שאני נהנה. למה אני מוריד את השיר? ככה. לא בא לי. רון, לא התגייסת, אתה לא מתייחס, יא אפס, נכון? לא התגייסתי. כי אני בן 39, מי מתגייס בגיל 39? יהיה ממש כיף בהופעה. קרה? לא, בשביל שזה יעזור לו, לא נכנס בשביל לראות כמה צפיות יש לזה. מעדיף למחוק 230 מיליון צפיות מהערוץ שלי. לא רוצה להיזכר בהם, לא רוצה לראות את התגובות, לא רוצה יותר להיות בה. לא רוצה שיהיה לי את האופציה ללכת גם לבוא ולהראות לכם, תראו מה אני עשיתי לעומת מישהו. לא רוצה את זה. בשביל לא לחשוב בכלל על המוזיקה ולא להתעניין בכלל גם מה שאנשים אחרים עושים.
לא רוצה זכר לדברים האלה. נכון, כי הגובלין רע. למה שיצחק? הוא צוחק על חשבון אנשים אחרים. מה אני חושב על מופע כל הקופה? מה אני אמור לחשוב על זה? אבא, אתה לא מכיר אותה? את מי? מי זאת? היא גם בסרט. אה, זאת קמלה כאן. כל הכבוד. שומע את השירים שלך, הצעה שאתה מוריד. יהיה לך אותם ביוטיוב, אל תדאג, לא בערוץ שלי פשוט. איפה אורי ושיילו? שיילו בקייטנה, אורי השם. זכור שהיית במספרה מישהו קילל אותך? כן, מאז הוא לא נכנס לשם יותר. אוהב אותך, הבנתי שיש לך הופעה, אז בהצלחה כולם הפסידו אותך, כי הם ענק, אבל אני לא. אחלה עידו, חבל שאתה לא בארץ, היית בא. הייתי לך חבר ואח רון נשר? וואי, זה מפתיע שמאז שהוציא את השיר הזה לא שמענו ממנו. יש משהו שמשמח אותך חוץ ממשפחה היום? לא. דברים שטותיים, כמו חומוס, מקדונלד, דברים כאלה, משמחים אותי והמשפחה שלי כמובן. המשפחה שלי מקום ראשון, אחרי זה דברים קטנים. חיכיתי הרבה זמן ליהנות מההנאות הקטנות של החיים. בשביל זה עבדתי קשה כל החיים שלך. אתה כל כך לא מתחשב, לא נורא אחי, אני מתחשב בעצמי, קודם כל אני, אחר כך אחרים. סבבה? ולפניי יש את הילדים שלי ואת האישה שלי. זה מה שמעניין אותי. בלי לפגוע, כן? אבל אנשים זרים בחיים לא יבואו לפניי יותר. עשיתי את זה כל החיים שלי. אז עכשיו אני דואג לעצמי ולאינטרסים שלי. ואם זה עושה לי רע, ועושה לי רע לראות שהערוץ שלי מלא בתוכן שמזכיר לי תקופות שאני לא רוצה לזכור אותם, אני אדאג קודם כל לעצמי. אבל אתה תבוא, לא רוצה להכיר אותך כי אתה מפורסם, מוזיקה, אוהב את האישיות שלך. לא, אמרתי, מה הקשר? אמרתי, בסה שאתה לא תבוא, מה אני? אתה מצביע לליכוד? לא. אתה ויצחק, תדע שהבאיתם חברים? פגשתי אותו 3 פעמים בחיים שלי. בשביל לבוא ולהצדיק שיר, אתה תגיד הכל. אם אתה בסצנה הישראלית לגמרי. התחלה חדשה? כן. לא חדשה, אני כבר 3 שנים עוסק בזה, אבל... יותר נהנה מזה, זה יותר מספק אותי. לכתוב תוכניות, לעשות זה, זה... יותר כיף לי. אם אני ובום חברים, מה פתאום? הכרתי אותו מהאח הגדול, כמוכם. היית מצביע להדר מוכתר הזאת? מי זאת הדר מוכתר? מה אתה חושב על אודי מן? אח שלי, אני מת עליו. זה בן אדם שאני מדבר איתו על בסיס שבועי, בקשר איתו כבר איזה 3-4 שנים רצוף. בחור טוב, נשמה טובה, זה למה הוא התקדם בחיים, זה למה הוא נשוי עם ילד, יש לו משפחה ואולפן. יש אחרים שנשארים במקום. אין מה לעשות. הכרת את בום בשיר של גדי וי או לפני? לא, לא הכרתי אותו. בשיר של גדי וי זה NFT שלו, זה חבר הביא אותו והכניס אותו לכלי. אני לא מכיר אף אחד. אני משוגע, אני לא... זה ראית. עשיתי על דעת עצמי. עוד כוס אחת, זה לא, לא שותים יותר מדי. עוד כוס אחת. אבל אפשר עוד כוס אחת. אפשר, אפשר. תביא את הכוס. תביא את הכוס, קומי, אל תגידי לי כך. בואי. ריילי. טוב, אז אני לא מביא. הפלת לרצפה ותרי משם. מדבר עם פלשבק, אף פעם לא החלפתי איתו יותר מ3 מילים. תראו אותו שלום, שלום, לא מעבר לזה. תחזיקי חזק, בבקשה, בשתי ידיים. יופי.
זהו. קדימה. לכיסא בזהירות, בזהירות, ריילול, בזהירות. יופי, כל הכבוד לך. אנשים חולים על המוזיקה שלך, והמוזיקה שלך היא תרופה לנשמה. אחי, אם אנשים היו חולים על המוזיקה שלי והיא הייתה תרופה לנשמה, בוא נדבר דוגרי, בסדר? לא 137 כרטיס בשלושה שבועות. די, אחי, אני מבין שבשבילך, תרשום בשבילך או בשביל מישהו שאתה מכיר. סבבה? אל תרשום לי לאנשים אחרים ולדבר ברבים. כי בסופו של דבר זה חובת הוכחה. אני בן אדם ששחור ולבן, לא בן אדם של זה. תעשה לי טובה. מה אתה חושב על ליד מאיר? לא מכיר. אם הילדים שלך, אתה תינה מהם לשמוע אותו? כן. מה אתה חושב על... לא חושב, אמרתם שיהיה קקמייקה 2, מה לא קרה? למה שיהיה קקמייקה 2? אז קשור אליי. יש עוד זמן עד ההופעה, עד אז יקנו הכל. מה זה יקנו הכל, אחי? יעלו אחד על השני, מה אתה מדבר בכלל? טוב, יאללה, שאתם עדיין לא התעוררתם.